הקיץ בחוץ זה קטסטרוף, אבל בבית עם הטלוויזיה של יס זה סוף. כן, הקיץ הזה עלינו. תצטרפו עכשיו ליס למסלולים שבמבצע ותקבלו חודשיים מתנה, כדי שתוכלו ליהנות כל הקיץ מטלוויזיה מעולה. כוכבית 2080, יש טלוויזיה ויש יס. שלום לך, שי דורון, מנכ"ל גן החיות התנכי בירושלים. בוקר טוב דלי, מה אתה רוצה מהגמל? אני עוד לא הבנתי. לא, מי שגונב, תראה, אם מישהו מגיע לך לגן החיות וגונב זבוב, תדע לך שהוא יכול לגנוב גם גמל. לשמור גם על הגמל. לשמור על הגמל. על מה מדברים?